היי כולם ותודה שחזרתם לערוץ שלנו. אז קוראים לי יולי מודן צוקרמן ואני בת 12 מתל אביב, והערוץ שלי הוא יוליקורן, שכמובן יהיה קישור אליו בתיבת המידע, ואני כל כך מתרגשת להיות פה ווואו, אומייגאד, כן, זה ממש מרגש. אוקיי, אז בלי יותר מדי חפירות בואו פשוט נתחיל. אז הסרטון של היום בעצם הולך להיות על 5 המוצרים האהובים עליי מהחברה ביוטיקייר. אני יודעת שסרטונים על ביוטיקייר מאוד מאוד מבוקשים, אז החלטתי לעשות לכם פשוט סרטון על זה. אז כן. אוקיי, אז בואו נתחיל מזה שביוטיקייר זאת חברה באמת עם כאילו הדבר הכי יקר שם עולה 40 שקל, וגם זה פלטה מטורפת של צלליות שאותה את האמת אין לי, כי לא רציתי לקנות אותה, אבל בסדר. ואני מאוד אוהבת אותה. כן, יש מוצרים שהם פחות טובים, אבל יש שם גם מציאות. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני אתחיל מהמסקרה אקסטרה לארג' בראש. היא נראית ככה. אני אפתח אותה. היא עמידה במים, שלפעמים זה חיסרון, אבל זה גם יכול להיות יתרון. ככה היא נראית, היא עושה נפח מטורף. והייתה תקופה באמת שהייתי משתמשת בה רק הבא, ואני עדיין מאוד מאוד אוהבת אותה והיא מאוד מאוד מומלצת. טוב, אז המוצר הבא זה האודם הזה, האודם מפורון הזה, בגוון 21. אני אעשה לכם סוויץ', אוקיי, הוא בגודל ממש קטן, אני חייבת להגיד, וזה לא כי הוא ככה בא, הוא בא הרבה יותר גדול, זה פשוט כי אני חורשת עליו. זה הסוויץ'. הוא פיגמנטי, הוא באמת מדהים, אני חולה עליו, כאילו גם בו הייתה תקופה שהייתי משתמשת בו בטירוף. אני מתה עליו, הוא ממש ממש מומלץ. הבעיה היחידה איתו זה שהוא לא כזה עמיד, אז אם אתן יודעות שאתן יוצאות להרבה זמן או שאתן הולכות לארוחה או משהו כזה, תמיד טוב שהוא יהיה איתכן בתיק ליתר ביטחון. טוב, אז הדבר הבא, אם אתן עוקבות אחריי בעמוד הראשי שלי, בערוץ הראשי שלי, אז אתן כבר מכירות את הפלטה הזאתי, ה-Beauty Tales The Warm Editation. זה בעצם פלטה של 48 צלליות, היא נראית ככה. היא באמת כאילו מטורפת, אני חייבת להגיד. מה שאני מאוד מאוד אוהבת בה, זה שכאילו יש לה את הסידורים האלה. אני אראה לכם, נגיד, יש פה 4 צלליות, זאתי, זאתי, זאתי וזאתי, שכאילו כולן מתאימות לאותו לוק, וככה זה מסודר בכל הפלטה, שזה מסודר לפי גוונים וזה, ויש פה באמת כמות מטורפת. הפלטה הזאת פיגמנטית, ובאמת שכאילו זאת פלטה מדהימה, אין מה להגיד, פשוט אין מה להגיד. אוקיי, אז המוצר הבא זה האייליינר ג'ל של ביוטיקייר, הוא נראה ככה. עכשיו, כל מי שמכירה את החברה ביוטיקייר יודעת שהם ידועים באייליינרים שלהם, שבאייליינרים הם תמיד מפציצים. אז הוא בעצם בגוון 0.1, אני אפתח אותו להראות לכם. אל תתייחסו לזה שכמעט גמרתי אותו. הוא כזה מאוד מבריק, הוא מאוד מאוד נוח לבנות שהן יותר מתחילות, וכאילו, אני קניתי את זה כשהתחלתי רק להתעסק באיפור וזה. וכאילו אני יכולה להגיד שלא כדאי ישר לרוץ על כל החברות היקרות, כי אני אומנם עד היום קצת מסתבכת עם אייליינרים, אז לכן אני באמת ממליצה קודם כל לתרגל על חברה באמת זולה יחסית, ואז לאט לאט אתן יכולות גם לעבור לאייליינרים של חברות יותר יקרות, אבל זאת דעתי האישית, מה שאתם רוצים אתם יכולים לעשות כאילו. והדבר הבא, גולת הכותרת, המוצר האחרון, הוא המוצר האהוב עליי ביותר מביוטיקייר. זה המברשת 13B דלקס באפינג בראש. שימו לב, זה פשוט מברשת להכל, וכשאני אומרת להכל אני מתכוונת לזה. היא מדהימה לסומק, היא מדהימה לברונזר, היא מדהימה למייקאפ, היא מדהימה לפודרה, היא פשוט מדהימה, באמת, אין לי מה להגיד, אני מרוצה ממנה בטירוף. היא פשוט כזאת פלאפית ונוחה, והיא גם לא גדולה מדי, אבל היא גם לא קטנה מדי, ואין לי מה להגיד. זאתי הקנייה הכי טובה שעשיתי אי פעם בביוטיקייר.
וכן, אני ממש ממליצה עליה לכל אחד, היא עולה כלום כסף, וכן. טוב, אז זה היה הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. אם נהנתם, אני אשמח ללייק, לתגובה, ושתירשמו לערוץ, הרי זה לא עולה כסף. וזהו, אז ביי, נתראה בסרטון הבא.